עכשיו, עכשיו, מה זאת אומרת? ברגע שאתה נמצא בחוויה שלך, כי ככה נולדת בעצם, אז אתה בעצם מוגבל להיות בה. ואתה לא יכול, נגיד לדוגמה, לתת ממנה קפיצה החוצה. לא ימינה ולא שמאלה. אתה כאילו איך שאתה, אתה כיסא, תישאר כיסא. זאת אומרת, אתה נולדת בלי לפחד אם אתה תמות או לא, וככה אתה נשאר, אתה גם לא יכול, אתה לא יכול עכשיו לפחד למות, כי זה הטבע שלך, אתה לא מפחד למות, ואתה גם לא יכול עכשיו פחות לפחד למות, כי יש לך עדיין טיפה. כאילו, אתה בעצם, הם תקועים בנפרדות, אתה תקוע באחדות. אתה מבין מה אני מתכוון? עכשיו, עכשיו, ולמה אני אומר שזה, איך זה קשור? כי אני אומר, אתה מדבר מתוך שכל. בשכל, ברציונל, היא ברציונל שלה לא רוצה למות, ואתה ברציונל, והוא ברציונל שלא רוצה למות, אתה ברציונל שלך לא אכפת לך אם תמות או לא. זה שלושה, אפשר למצוא נוסחה למה אומרת טוב למות, למה טוב לחיות ולמה זה לא משנה, אפשר למצוא שלושתם. עכשיו, אבל בשכל, כל אחד מוגבל למה שהוא חושב. אבל אני מדבר על משהו אחר, אני מדבר על משהו יותר עמוק, שאין בו או שזה טוב לחיות, או שזה טוב למות, תסתכל לי, אם זה הנפרדות, לחיות למות. או שטוב אני רוצה לחיות, או שאני רוצה למות, או שאני לוקח צד אחד עבור על הכלום ולא אכפת לי אם אני חי או מת, נכון? זה המצב. ואני מדבר על משהו אחר, אני מדבר על המקום שבו מהכלום עצמו לא אכפת לי אם אני חי או מת, ואז אתה נכנס עוד פנימה, ואז אתה נכנס עוד פנימה, אתה חוזר מנקודת התחלה אבל בו זמנית, שאתה גם יכול להיות ולא אכפת לי אם אני חי או מת, תוך כדי שאתה מנסה להתאבד או תוך כדי שאתה מנסה לחיות. אתה מבין? עכשיו זה המקום של הלא יודע האמיתי. יש שכל שמבין שזה טוב לחיות, יש שכל שמבין שזה טוב למות, יש שכל, שכל, זה לא אין שכל, יש שכל שמבין שזה לא משנה. והיודע לא יודע. כן. יש שכל. יודע שהוא לא יודע. כמו שבן אדם מבין בשכל שלו שזה משנה איפה הוא יעבוד, אתה מבין בשכל שלך שזה לא משנה איפה תעבוד. אתה אומר שטוב כאילו. ויש את האין שכל בכלל, שזה משהו אחר, זה לא אני מבין שזה לא משנה. תראה, מי שטיפש, או מי שחכם חלקי, תגיד, תראו את הטיפש הזה. מה, לא אכפת לו איפה הוא עובד? נגיד, אתה אכפת לך איפה אתה עובד? יפה, בדיוק. אני לדוגמה אכפת לי איפה אני עובד. עכשיו תסתכל. וגם לא אכפת לי. לא, בוא נחלב. לא, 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 לא. אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר. אכפת לך אם אתה בריא? בוא נגיד שלא אכפת לך, בסדר? עכשיו יבוא בן אדם, נגיד, תראו את הטיפש הזה, הוא לא אכפת לו אם הוא בריא או לא. ואתה, מה אתה חווה? אתה אומר, תראו את הטיפש הזה, אכפת לו, אכפת לו אם הוא בריא או לא, נכון? יפה, בדיוק, כי אתה רציונלי לצד אחד, הוא רציונלי לצד הפוך, אבל שניכם רציונליים. הוא המשלים שלך, הוא המשלים שלך, אתה מבין? עכשיו, למה אתה מוצא בי יכולת ללמד אותך לדבר? זה כאילו כנספח. כי בעצם רוב האנשים מדברים על המקום של הנפרדות, ואני מדבר גם על המקום של האחדות, ולכן זה איכשהו פונה אליך, כאילו אתה מצליח להזדהות עם זה, כאילו אני מדבר על מושגים, המקום שלה לא משנה, ואז אתה כאילו מלביש אותם עליך. אתה מבין כאילו? איזה. בדיוק, אבל אני לא באמת מדבר על זה. אני לא מדבר על המקום של, של הרציונל. כמו שעכשיו יבוא מישהו וישכנע אותך למה זה טוב להיות בריא. ואתה באותו רציונל, אתה יכול להגיד לו שזה לא משנה להיות בריא. אבל זה פעולה רציונלית, זה פעולה שכלית. זה לא מקום של, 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 של האין הגדרה. זה לא מקום שבו אתה באמת חווה את שניהם. זה לא מקום שבו אתה באמת לא יודע מה אתה חווה, אתה מבין? זה משהו, אני מדבר לא על הכלום. אתה בסך הכל מציג את הקונטרסט לאלה שבסך, לאלה? צד השני, כן. אתה נחשב מבחינה חברתית למקום של אין שכל. כי אם רוב האנשים אומרים שזה טוב להיות בריא, והם גם חושבים שהם חכמים, אז הם מגדירים שמבחינה חברתית שכל פירושו לרצון להיות בריא. ואם בן אדם אומר, אני לא אכפת לי אם אני אהיה בריא או חולה. אז ממילא הוא מוגדר כמישהו שאין לו שכל. וזה לא באמת אין שכל, זה שכל אחר. אבל אני מדבר על משהו אחר בכלל. אני מדבר על מקום שבו באמת, אתה כישות באמת לא יודע. עכשיו, מה זאת אומרת לא יודע? גם מילה לא יודע זה לא נכון. זה לא שאתה לא יודע, כי זה אותו מחדות. לא, לא יודע פירושו שאתה גם לא יודע, ואתה גם יודע שאתה רוצה להיות בריא, ואתה גם יודע שאתה רוצה להיות חולה, ואתה גם בסוף עושה איזה משהו. אבל יש לך את הכל. אתה מבין מה אני מתכוון? אתה מציג משהו שהוא מעבר לכלום, שהוא בעצם הכל. הוא מעבר לכלום המוגדר.
הוא מעבר לכלום, אתה מבין את מה חידדתי? הוא מעבר לכלום הסופי. הוא מעבר לכלום שהוא עדיין לא כל כך כלום. הוא עדיין היפוך של משהו. הוא עדיין כלום, אבל יש לו הגדרה, יש לו הגבלה. אצל זה שאתה מבין את הכלום, זה כבר משהו. כשאני בכלום, אז אני בעצם לא... אין לי שום מילים, או יכול להיות בכלל לדבר על זה. אתה מדבר על מצב שאתה בו זמנית גם רוצה להיות בריא, גם לא רוצה להיות בריא. גם רוצה להיות חולה. וגם רוצה להיות חולה, וגם אכפת לך אם תהיה בריא או חולה. וגם בנוסף לכל זה, אתה לא יודע שום דבר. כן. תגיד, זה המקום, ברמה הציורית. בכלום אין לי שום רצון, אין לי שום עניין ב... אבל זה גם מגבלה, תבין, אתה רואה פה כיסא, הכיסא הזה הוא כלום במהות שלו, אבל הוא לא רק כלום, כי הוא גם כיסא. עכשיו תקשיב, אם אנחנו... זה גם אלוהים. לא, תקשיב, מה זה אלוהים? הכלום, בסדר? עכשיו תראה, אם אנחנו מבינים בשכל שהכיסא הוא כלום, אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, אם הוא כלום, אז איך הוא נהיה כיסא? אבל זה גם יכול להיות הפוך אותו שאלה. השאלה יכולה להיות, אם זה כיסא, אז איך הוא כלום? אנחנו אומרים איך מכלום נהיה כיסא, אבל השאלה יכולה להיות הפוכה. אם יש פה כל כך הרבה דברים, איך יכול להיות שהם עשויים מכלום? זאת אומרת, השאלה זה על הכלום. לא על הכיסא, לא על זה שיש פה כיסא, איך זה שזה כלום? כאילו זה שיש כיסא, זה... כי מה אנשים אומרים? זה שזה כלום, אני מבין. עכשיו, איך נהיה כזה? אז כנראה שזה כלום. לא, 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 הפוך. גם הפוך. זה שזה כיסא, אני מבין. אבל איך הגעת לזה שזה, אז זה כלום, לא, מה פתאום, זה לא, אני לא מקבל שזה כלום, לא שזה כלום, אין דבר כזה כלום, סבין? אבל מה האמת? האמת היא שכרגע, באותו רגע, לא בשני רגעים, לא בשני, באותו רגע זה גם כלום וגם משהו, באותו רגע. זה אני יכול להבין. לא, אני לדוגמה לא יכול להבין. סתם, אני גם יכול להבין, גם לא להבין. העיניים לא רואות עד הסוף, והשכל צריך להשלים את... לא, בשכל אתה, לא, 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 לא. כשאתה אומר אתה יכול להבין, זה לא מדויק. למה זה לא מדויק? לא, גם לא יכול לדמיין. למה לא יכול לדמיין? אם אתה תגדיר מה זה כלום, ההגדרה בראש של המילה כלום היא על ידי ההיפוך שלו, על ידי המשהו. ההגדרה של המשהו זה על ידי ההיפוך שלו מהכלום. לא יכול להיות שבראש אתה מגדיר כלום, ובו זמנית אתה חושב על משהו, כי אחרת אתה לא יודע מה זה כלום. כן, זה... בגלל זה דיברתי, התחלתי את השיחה מתת מודע בעצם, שבו בעצם אין לך הגדרות בכלל. ברמה מסוימת שלך בכלל הגדרות. אז תראה, לגבי התת מודע... הגדרות זה משהו שנבנה באיזשהו שלב יחסית לקראת המודע. הבנתי. בין התת מודע יש את ההגדרות. ותחת להגדרות יש סתם זרמים חשמליים ומשהו שבכלל בלי הגדרות. אני מבין אותך. קודם כל בוא אני אענה לך משהו, בוא תסתכל. בוא נניח שבן אדם רוצה להגיע לתת מודע, כדי להגיע לתת מודע, אנחנו רוצים שהוא יגיע לשם לא בצורה אקראית, אלא בצורה סיבתית. כי אם הוא יגיע לשם בצורה אקראית, הוא גם יכול לעוף לשם, לעוף משם בצורה אקראית. אנחנו רוצים שהוא יקנה את הכרטיסים ושהוא ייטע שם השורשים. והדרך להגיע לתת מודע בצורה סיבתית, היא על ידי שהוא עושה את זה בצורה מודעת, בצורה של תהליכים. זה לא שזה באופן אקראי הוא יושב, ואז הוא פתאום לא יודע. לא, אני רוצה שהוא באופן מודע הוא יהיה שם. לכן קודם כל כעיקרון, כן צריך לעשות את זה בצורה שכלית כדי להגיע לתת מודע. אבל אני לא מדבר על זה. אני אומר שצריך לקחת תהליך שכלי ולפרק איתו את המודע, להגיע איתו לתת מודע, ואז קודם כל אין לנו מודע בתת מודע, זה כבר אחד. ואני אומר, אל תעשה רק את הדיבאג של התוכנה. אגב, המודע כחלק... כנפרד בתת מודע זה אינטרפטציה, זה לא באמת. באמת יש רק תת מודע. ובאמת יש רק מודע. אבל איך זה אותו אחד? זה להגיד לא אם אתה לא יודע רק של הסתכלות. אני מסכים איתך. לא, אבל אני מסכים איתך. בסוף זה הכל אחד. אני מסכים איתך, זה מה שאני אמרתי. בסוף שהיא מסוכן. תסתכל. בוא נתן את זה בהמחשה. יש את התוכנה שרצה. יש את הדיבאג שלה שאתה רואה מה קורה מאחורה. ויש את הדיבאג של הדיבאג. שאתה רואה מה קורה מאחורי התוכנה של הדיבאג, כי אם התוכנה של הדיבאג עובדת לפי זה דיבאג, ואז זה כבר ברמה שאני לא רוצה שתראה לי את הקוד של התוכנה של הדיבאג, וגם אם תראה לי את הקוד זה כבר יהיה קוד שנבנה בשפה יותר שפת מכונה, אחר כך תראה לי את היותר, אני כאילו אומר, גם לתת מודע יש עוד תת, ועוד תת, ועוד תת, ועוד תת, ועוד תת, ועוד תת, עד שאתה מגיע לראשון, ובראשון יש לך את שניהם אחד ליד השני כאחד, ואז אתה באמת לא מוגבל. אבל כאילו הגבילו אותנו, כאילו סגרו אותנו ולא נתנו לנו יותר מדי להגיע
באופן טבעי. לא נתנו לכל אדם פה יותר מדי להגיע לתת מודע הראשוני. למה אני לא מסכים איתך? נגיד לך למה אני מסכים ומה אני לא מסכים. אם אתה אומר, מגבילים אותנו, אני אולי מסכים. לא, תקשיב. זה שיש פה שולחן זה עובדה. אבל זה לא אומר שחייב להיות פה שולחן. זה שאתה כרגע לא מבין את מה שקורה לך שם, זה לא אומר שאתה מוגבל. זה אומר שכרגע אתה ככה. כאילו, אני מוכן לקבל את זה שאני... מה, שאנחנו צריכים לטפס ולשאוף אותך? שאנחנו צריכים... שמנו אותנו בצורה כזאת שאנחנו לא יודעים את כל... אני אמרתי, זה שאתה לא יודע את הכל, אני מקבל עובדה. כי רצו לשלוט, רצו... מי רצה לשלוט? אתה יודע מי רצה לשלוט? אתה רצה לשלוט בנו. אז הוא לא רצה לתת לנו את כל הכלים. אני לא מסכים איתך, לא מסכים. אתה יכול להגיד, הוא רוצה לשלוט בנו מתת מודע, ולכן הוא גורם לכך שלא נבין מה קורה אצלו. אבל אני לא מסכים שתגיד שהוא לא נתן לנו את הכלים. ראית איך הוא מסתתר, כמה רחוק הוא מסתתר? אני אבל לא מסכים. שהבן אדם קטן לא... אני אבל לא מסכים שאתה אומר הוא לא נותן לנו את הכלים. אולי יש לך את הכלים ואתה לא משתמש. כאילו, אני מוכן לקבל את זה שתגיד אני יושב על כיסא גלגלים. אני לא מוכן שתגיד אני לא יודע ללכת. עובדה, אני על כיסא גלגלים. אבל זה לא אומר שאתה לא יודע ללכת. תגיד, תקשיב, אם אתה שנולדתי, אני על כיסא גלגלים. אבל אל תגיד, אם נולדתי על כיסא גלגלים, כנראה שלא נתנו לי יכולת ללכת. יכול להיות שנולדת על כיסא גלגלים, ואתה בטוח שאתה צריך להיות פה, ועדיין יש לך יכולת ללכת. תבין מה ההבדל? כאילו, אל תסיק מכך שאתה לא יודע שגם אין לך את הכלים לדעת, כי זה כבר לא בטוח, אולי אתה לא יודע ויש לך את הכלים. וכמו שאל תסיק זה שאתה לא יכול לעשות משהו, כי כרגע אתה לא יכול לעשות משהו. כי כרגע אתה לא עושה אותם. למה אתה מבן את הידע הזה? זה עובדה, למה יש שנתים בודדים שיש לך דעת? מה שונה? השאלה הזאת היא נכונה. זה כמו לשאול למה יש פה שולחן. למה יש יותר ציפורים? זה שאלה נכונה. אבל זה עדיין לא אומר שמחויב שזה יהיה ככה. תבין את הנקודה, זאת אומרת... זה לא מתנה שכאילו? שחלק יודעים יותר מזה? לא. אז זה בדיוק מה שדיברתי איתו קודם. תראה, מהיבט מסוים זה מתנה. זה אקראי. אבל מהיבט שני... אבל אנחנו לא חיים בעולם הקראי, כאילו אם אני אגיד, טוב, זה מתנה, אם אתה יש לך כסף זה מתנה, תקשיב, אם יש לך כסף או אין לך כסף זה מתנה, הכל זה מתנה, אז בגלל זה אתה לא עובד, אם אתה שבע או רעב זה מתנה, אז בגלל זה אתה לא אוכל, אתה אומר, נכון שזה מתנה, אבל אני עדיין אוכל. מה מתנה? אם אתה שבע או בריא, בסוף זה מתנה. אם אתה שבע או רעב, בסוף זה מתנה. כי יכול להיות שתאכל ותהיה רעב. כל עוד שלא תוכל ותהיה סביב. כן, כי העובדות בשטח שלא כל אחד יודע את הדברים הכל כך... בסדר, אבל זה עדיין לא אומר, אבל זה עדיין לא אומר שמבחינת יכולת שאתה גם לא יכול. זה מה שאתה יכולים. אני לא אמרתי שאני אמרתי שכולם יכולים. גם לא אמרתי את זה. אני אומר שאתה, מזה שאתה לא עושה משהו, אתה יודע לרקוד. קצת. יש משהו שאתה לא יודע? בטח, המון דברים. מה אתה לא יודע? למשל... סינית אתה יודע? לא. יפה, עכשיו זה שאתה דובר סינית. לא. עכשיו, אם אתה לא דובר סינית, זה אומר שאין לך את היכולת להיות דובר סינית. יש. אחרי הרבה... אתה בטוח שיש. למידה. נכון, יפה. מה אני...